no tengo dormido, muchachos. Yo me tengo por ahí ni con el chino de esa. כל משבריך וגליך עליי עברו, יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו אמי, תפילה לאל חיי, אומרה לאל צלעי, למה שכחת אני? למה כודר אלך בלחץ אויב, ברצח בעצמותיי חרפוני צורריי, ואומרם אליי כל היום, איה אלוהיך, מה תשתוכחי נפשי ומה תהמי עליי? אוכילי לאלוהים כי יודדנו בישועות בניי ואלוהיי. שופטני אלוהים ריב ריבי מגוי לא חסין. מאיש מרמה ואבלה תפלטני. כי אתה אלוהים העוזי, למה זה נחתני? למה קודרת הלך ולחץ אויב? שלך אורך ועמיתך אמר נכוני ואוני אל קודשך. אל הר קודשך ואל משכנותיך ואבוא אל מזבח אלוהים אל שמחת גילי ועודך בכינור אלוהים אלוהי מה תשתוכחי נפשי ומה תהמי עליי אוכילי לאלוהים כי יודדנו ישעות בניי ואלוהי למנצח מזמור לדוד יענך אדוני ביום צרה יסגבך השם אלוהי יעקב ישלח עדך מחודש ומציון יסעדיך יזכור כל מדחותיך, בורתך את השן הסלע, ייתן לך אחר בביך, לכל הצדך ימלא, נרננה בשועתך, ובשם אלוהים דגול ימלא אדוני משכנותיך. אל תעדעתי כי יושיע אדוני משכנותיך, יענה משמעי קודשו, בגבורות יצא מנו אלה ברכה ואלה סוסים. הם עקרו ונתנו ואנחנו קמנו ונתודענו אדוני הושיע המלך יעננו ביום קוראנו